עד כאן הכל שפיר, ואני ממש ממש שמחה לארח את מירי שפיר נבון, בשרשרת של גיל הזהב, בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, סיפור 555. המפגש שלנו, מירי, רק כדי שתהיי מוכנה, יחולק לשלושה חלקים. אני קצת נדבר על מה זה להיות בגיל שאת נמצאת בו, שתכף נגלה אותו. אחר כך קצת נלך אחורנית, נבין מה המסע שלך, אחר כך ננסה להבין מה התובנות שלך ומה העצות שלך לאחרים. אז מירי שפיר נבון, אני חייבת להתחיל בכמה מילים אישיות. את מירי פגשתי לראשונה לפני 30 שנה, כשהדוד שלי הביא אותה בתור חברה שלו. ואחרי כמה שנים הם אפילו נהיו בעל ואישה, וככה נאמצתי אותה בתור דודה חברה או חברה דודה, זה לא ממש מסתדר לפעמים, ולפעמים זה פשוט מצחיק. ומירי חגגה באוגוסט האחרון יום הולדת 90. נכון? לא רואים, קשה להבין, קשה להאמין, אבל זאת האמת. ואני ביקשתי ממירי להתראיין, משום שאני חושבת שגם המסע שלה מעניין, אבל גם האופן שבו היא חיה את השנים, את גיל הזהב שלה, הוא פשוט מעורר הערצה, אין לי מילים. אז בואו נתחיל. מירי, קודם כל היא אומנית, אפשר לראות חלק מהציורים שלה מאחורנית, היא ציירת, היא פסלת, היא אימא לשני בנים מאוד מאוד מוכשרים וגם מקסימים, והיא גם סבתא, והיא גם הייתה ידועה בתור אשתו של יצחק נבון, הנשיא החמישי, וזה באיזשהו מקום זה קצת האפיל על זה שמירי היא אישיות בפני עצמה. אבל גם הנישואים שלה ליצחק נבון אפשרו לה להוציא הרבה הרבה מאוד דברים שעד עצם היום אני חושבת פועלים ומפעילים. אז אני רוצה קודם כל ככה לשאול אותך, איך זה מרגיש להיות ב-90? איך להיות ב-90 שעה? איך זה מרגיש להיות ב-90? איך את מרגישה ב-90? לא איך זה מרגיש, אני לא יודעת, כל מיני אנשים מרגישים כל מיני דברים. אני מרגישה פשוט נהדר, פשוט. אני יודעת שיום אחד שום דבר לא לנצח, וזה כפי הנראה ישתנה ויגמר גם, אבל ברגע זה בו אני נמצאת עכשיו, שחגגתי את יום הולדתי ה-90, כשילדיי עשו לי את החגיגה, והייתה המשפחה הגרעינית שלי, ויש לי המון חברים, ואני נורא נהנית ממה שאני עושה. אני חושבת שזה אחת התקופות, מבחינה אישית, אני לא כך מאושרת מה שבסביבה שלי, אבל מבחינה אישית אני חושבת שזה אחת התקופות הטובות שלי. וואו. איך את ממלאה את הימים? איך, איזה חסר לי תקופה? תמיד כמה ימים, אבל אני מסתדרת. אני קמה בבוקר, ואני מתעמלת 3 פעמים בשבוע, מגיעה אליי מאמלת, שאנחנו כבר היום חברות מאוד טובות, זה כבר הרבה שנים, שזה 3 פעמים בשבוע. ואז 2 פעמים בשבוע אני יוצאת לקבוצות ציור, אחת אנחנו יחד אמרה, והשנייה היא בבית האומנים, והיום, השלישי זה היום, אני מפסלת. בקבוצה הזאת, באזור הזה היום של האומנים בדרום העיר, שם הסטודיו, ואני מפסלת. אז אלה 3 הדברים שאני עושה מבחינה אומנותית. חוץ מזה, אני מאוד אוהבת, ויש לי את הזמן, אז אני רואה הרבה תרבות. יש לי את המינוי באופרה, יש לי את המינוי בתזמורת הפילהרמונית, ואני רואה את ההצגות כולן. אני שומעת הרבה הרצאות בקתדרה.
פחות או יותר, זהו. והילדים שלי, אז בן אחד בארצות הברית, אז אותו אני רואה כמובן פחות. אבל בני בנס ציונה, הוא חוקר דבורים בפקולטה לחקלאות ברחובות, ויש לי כלה נהדרת, ושתי נכדות ונכד כאן, ואני מאוד נהנית כשאנחנו נפגשים. נהדר, יופי. אז זה ככה היה קצת על עכשיו. בוא נלך למסע שלך. כאילו, אני חושבת שאחת הדרכים להסתכל על החיים שלנו זה לראות אותם כמו איזשהו מסע. יש בו עליות וירידות ומכשולים והצלחות וחברים לדרך.